Make stay hungry. Oh! Oh, הצליח להרים אותו ולמצוס איתו? למה? כן, אני מקווה. אני זה מסוגל להרים חתול. אולי כבר עושה את זה. הוא כבר מת הזה? הסנאי מת? לא, הוא כרגע עושה חשבון שברים פשוטים. הוא פליי דד. לא, he's playing dead. טוב, יאללה. נראה את המולה. כן, זה נאצ'ר, ניו יורק סיטי. מדיסון סקוור פארק. זה יותר גדול? כן.